אתה לפעמים מוצא ילדים, גרים בבית, יש הכל, הכל יש. לא חסר כלום. מה, שפע מטורף. מביאים לך ילדים לעולם, לא מתייחס אליהם, לא כלום, לא שום דבר. ואתה מוצא ילדים שסבלו הבית מחוסר תשומת לב. סבלו הבית מחוסר תשומי. סבלו הבית מחוסר יחס. אתה מוצא אותו באינפוזיה מחובר לילדים, כמו חבל הטבור. לא עוזב את הילד. למה אתה שואל אותו? למה אתה ככה איתו? וכה לא יודע, אני מרגיש שאסור לי לעזוב אותו שנייה. רוב אלה, זה אתה מוצא אותם שהם עזבו אותם בבית. שזה הם עברו את זה. אם השם מעביר אותך טוב, על מנת ללמדך לעשות טוב. ואם השם מעביר אותך רע, אין רע, שגם הרע זה טוב. על מנת ללמדך לעשות טוב. זה הסיבה. לכן, באר שבע, לא יודע מה אתם עוברים, אחים ואחיות שלי. לא יודע מה אתם, כל אחד ואחד מכם חווה בחיים שלו הפרטיים. אחד בעיות עם ההורים, אחד בעיות עם הילדים, אחד בעיות עם האחים, אחד בעיות עם האישה, אחד בעיות עם בעלה, אחד עם השותף, אחד, לא יודע, עבר עכשיו לשון הרע, הכפישו אותו בעבודה. אתה יודע למה הכפישו אותך? כדי שתמד אחרים לעבור אם הכפישו אותם. אתה יודע כמה אנשים מתאבדים מהכפשה? אתה יודע כמה אנשים היום מתאבדים מהכפישו אותם? מהוציאו להם לשון הרע? כמה אנשים זרקו את עצמם מאיזה גשר? בלעו כדור שעושה דום לב? אתה יודע למה אתה עברת הכפשה ואתה עברת את זה? כדי שמי שעבר הכפשה שאתה תחזק אותו. אתה תרים אותו. אתה יודע איך תרים אותו? אתה הרמת או הרימו אותך בעצמך. לכן אתה עובר, עברת את זה. כל דבר ודבר בחיים, באר שבע, כל דבר ודבר בחיים, תדעו לכם, מה שאתם עברתם, לא סתם עברתם. אם טוב, להראות טוב לבאים. אם רע, כדי לא להרע לאף אחד ממי שבא אחריך. אני לא יודע מה כל אחד ואחד ממכם עובר. אני לפעמים יוצא מהשיעור, אני רואה אנשים, מה זה מתוקים? פתאום פותח לך את הלב, מתחיל לבכות לך, אתה אומר לו, שים את הראש על הכתף, שים חיים שלי, שים את הראש על הכתף. הוא מספר לך איזה דברים הוא עבר, איזה דברים הוא עבר. אתה אומר לעצמך, מה אני אומר לו? אני ישר אומר לו את זה. ישר אני אומר לו, תקשיב צדיק שלי. אני יודע שמה שעברת זה קשה. אני יודע שמה שעברת זה שואה. אני יודע את זה. אני בטוח שאתה עברת שואה כפרה עליך. אני בטוח שיהיה לך קשה. אומר, אבל רב, למה? אמרתי, כדי שתדע להקל על אחרים שעדיין עוברים את זה, או שמחר יעברו את זה. אתה תהיה הרופא הכי טוב בעולם. אתה לא תהיה רופא לאחד, אתה תהיה רופא למאות ואלפים. זכור את זה. זכור את זה. לכן, קהל קדוש, אני לא יודע מה אתם עוברים כל אחד ואחד בחיים. אבל אם אתם עוברים ועברתם, תדעו לכם, יש לזה סיבה. קשה לך? אני מאמין שקשה לך. כואב לך? אני מאמין שכואב לך. אל תשאל למה. יש לזה סיבה. אתם יודעים מי הילדים הכי מאושרים לאיזה הורים? להורים שעברו הרבה קשיים בחיים. הורים חכמים שעברו קשיים ולמדו. את מה שאני עברתי, הם לא יעברו.